סוגרים את החיתול, הוא מתחיל לקטר. אוי, אתה רועד, מה? נעים לנו. הנה אימא גם. כן, עכשיו אריאל ער ונעים לו. הוא נקי. גזרו לו גם ציפורניים היום. איזה כיף, אריאל הקטן. מה יש לנו כאן? מה יש לנו כאן? מסתכל. פעילות גופנית. וואלה, עוד מעט יתחיל להרים את הידיים למעלה, על הראשי. איזה יופי. איזה יופי, אריאל. כן, נעים. נעים לנו עכשיו. כן, הופלה. נעים. שמה לו שמן עכשיו? קצת קרם ברגליים. קצת קרם, תשימי לו קצת בידיים וברגליים אני שמה לו. איזה כיף, איזה כיף, איזה יופי, איזה יופי. איזה יופי, נעים לנו. כן, הוא אוהב. איזה כיף. הוא אוהב. נעים. אמא עושה לו מסאז'. איזה יופי של מסאז'. נכון, פאפה? אריאל, סובב את הראש. איפה סבתא? איפה סבתא? סובב את הראש. תראה, ספירלה מעניינת אותו יותר. כן, חבל על הזמן, הוא תקוע בספירלה. איזה יופי. ידיים גם. משמנים את הידיים. אריאלוש. היי. הוא סובב לנו את הראש. יד שנייה. זהו.